אנחנו באולפן השקוף של ועידת הנדל"ן של מרכז הנדל"ן, אילת 2026, ועכשיו לשיחה מרתקת על כל עולמות המימון. ואיתי שניים, עידית מימון, רות לוי, מנכ"לית, שלום. שלום לך. ומשה פלדמר, אחראי על סמנכ"ל, שיווק, מחירות, פיתוח עסקי, שלום. בוקר טוב, נעים מאוד. בואו נתחיל להיכנס ישר לעניינים. יש לכם לא מעט מתחרים היום בשוק. כן. למה בעצם לבחור בכם? אז הרמתי לכם להנחתה. אוקיי, כמה משפטים על חברת עידית מימון. עידית מימון, עידית פייננס, היא חברה פרטית שמתמחה במתן פתרונות נדל"ן ליזמי נדל"ן בישראל, החל מסל מוצרים מגוון, החל מהלוואות גישור, הלוואות למימון קרקע, הלוואות כנגד נכסי נדל"ן, חילוץ עודפים וכלה בליוויים. ליוויים מלאים עם ערבויות חוק מחר בשיתוף עם חברת הביטוח, עם חברות ביטוח, וליווי סגור במתכונת של הערות אזהרה, מבנה שאנחנו בנינו ואנחנו מאוד גאים בו, ומסייעים למעשה ליזמים קטנים שמתקשים להגיע לליוויים מלאים במתכונת של ערבויות חוק מחר. זאת אומרת, אתם נמצאים בכל שרשרת הפרויקט. אפילו רחבה יותר ממה שיש כיום בשוק. בעלי מניות שלנו, בעלי מניות עם הון עצמי משמעותי וידע משמעותי. הצוות הניהולי שלנו עם ידע עמוק באשראי ונדל"ן. יש לנו גם שמאי בית בנושא. רק אתם שיושבים פה, שסיפרתם לי, אתם עשרות שנות ניסיון במערכת הזאת. זה רק אתם. אנחנו יחד מעל 60 שנה במערכת הבנקאית. מאות שנים נקרא לזה של ניסיון בכל הצוות הרחב שלנו, וזה מאפשר לנו לצד הפעילות המסורתית לתת גם פתרונות פשוטים לעסקאות מאוד מורכבות. וזה היתרון שלנו. אני רוצה לשאול אותך, משה, שמדברים היום על מימון חכם. כן. בואו ניקח את הסלוגן הזה, הרבה משתמשים בו, ונפרוט אותו טיפה, מה זה אומר? אין בעיה, אבל אני מציע רגע להתחבר למה שרות דיברה קודם, ואם אנחנו מסתכלים היום בשוק מורכב ותוסס של עולם הנדל"ן, אז המערכת החוץ הבנקאית היא כבר ממזמן לא אפיזודה חולפת. אנחנו רואים היום יותר ויותר, ובמיוחד לאור הרגולציה שקיימת במערכת הבנקאית, את הצורך של חברות הנדל"ן לשותף אסטרטגי, כזה שילווה אותם לאורך כל הדרך, כזה שיהיה איתם בכל הצמתים החשובים להם. ואם אתה מסתכל בראש ובראשונה את זמן המענה שהיום יזם צריך וזמן שווה כסף, והוא רוצה להיות איתך ברגעים הכי חשובים שבהם הוא צריך מישהו שייתן לו מענה, גוף כמו שלנו, שהוא גוף בוטיקי, מקצועי, שיודע את רזי כל שרשרת התהליך, ויודע לתת לו שם מענה, זה נקודה מרכזית. נקודה נוספת, שהיא לא פחות חשובה, זה נושא הגמישות. כשאתה נכנס לעסקה, יזם מחפש את הפתרון הכי יצירתי, ומימון חכם... וזול. אז זהו, שמרכיב המחיר, בוא נשים אותו רגע בצד, הוא תמיד חשוב. יזם רוצה לשלם מחיר הוגן, אין ספק. אבל יחד עם זאת, אתה צריך להבין שעסקה היא עסקה מורכבת, והחוכמה להיות גמיש בתחילת הדרך, אבל גם לדעת לגלות את הגמישות במהלך חיי הפרויקט. לא תמיד הפרויקט מתנהל במהלכו כפי שתכננת אותו, ואם אתה נמצא שם בשבילו, ואתה יודע לגלות גמישות, יודע לגלות יצירתיות, יודע לתת לו מענה, אז אתה שם. ושוב, להבדיל מהמערכת הבנקאית, אתה מתקשר, אתה רוצה לדבר עם מישהו, אתה מדבר עם מערכת, אצלנו אתה מדבר עם מי שמקבל את ההחלטה. ולכן אתה יכול לקבל מענה, אתה יכול לקבל צוות שילווה אותך לאורך כל הדרך, ויש שם בשבילך, וייתן לך באמת את הפתרונות הכי רחבים שיכולים להיות לצרכים שלך בכל רגע נתון. אוקיי, רות, אני רוצה לשאול אותך. אני רוצה להוסיף רגע. כן, אני רוצה לשאול אותך. ספציפית. היום יש יזמים שיותר מתקשים מלפני שנה, שנתיים, שלוש. כן. ואנחנו רואים גם מקומות שבהם בעלי דירות מתבקשים לשנות תנאים. כן. איך אתם מתמודדים עם זה שאתם בעצם מלווים יזמים, הזכרתם פה קטנים, גדולים, כל הסוגים. נכון. הם באים אליכם עם דוחות מסוימים, על בסיס זה נתתם גם את הכסף, ואתם עכשיו צריכים גם כן איפשהו, לא יודע, לקרוא לזה לחרוק שיניים או לקוות שזה, איך עושים את זה? אז זהו, אז אצלנו זה דווקא הסוף מעשה במחשבה תחילה. זאת אומרת, אנחנו את החשיבה, את העבודה הקשה עושים בהתחלה. זאת אומרת, אנחנו קודם כל מזהים מלכודות שעלולות לקרות במהלך חיי הפרויקט, ואנחנו מתריעים על זה כבר ביציאה לדרך. זאת אומרת, תני לי דוגמה למלכודות כאלה. למשל, תכנון. אנחנו בודקים את התכנון, רואים כבר משלב התכנון, בודקים אותו, האם הוא תואם לדוח האפס, האם הוא בכלל התכנון מתאים לסביבה, האם התכנון הוא יעיל, האם התכנון הוא לא בזבזני מדי, האם
מתווה הדירות מתאים לאזור שהוא נמצא בו. האם זה גם מתאים למכפיל שאותה רשות מקומית... ולא מעט, זה פחות, אבל יותר דווקא מבחינת הביקוש ומבחינת היעילות, אפילו איך החלוקה של הדירות, האם היא חלוקה שהיא נכונה, האם המדרגות נמצאות במקום הנכון, ואת אלה יש לא מעט פעמים שאנחנו ראינו לקויות ממש בתוך התכנון, גם תכנון שלא התאים בכלל לדוח האפס, או בכלל שלא התאים לאזור, שלחנו את היזם חזרה לאדריכל, הוא עשה שם עבודה של עוד כמה חודשים וחזר אלינו בצורה עם למעשה תכנון הרבה יותר יעיל. מכשיר נוסף שאנחנו מספקים, אנחנו מראש מריצים תרחישי רגישות למקרה שהוא יצטרך יותר עלויות, למקרה שהוא ימכור יותר לאט, למקרה שהוא ימכור פחות טוב. אנחנו רואים את הפיקים שהוא צריך במסגרות האשראי, ואנחנו מציעים ליזם יותר ממה שהוא מבקש. זאת אומרת, אנחנו מציעים לו מסגרת נוספת, הוא לא משלם עליה עמלת אי ניצול, ואם הוא יגיע לשם, וזה מה שקרה בשנתיים האחרונות, הוא יוכל להשתמש בה בקלות. אנחנו כבר בחנו אותה אל מול הקריטריונים שלנו, ראינו שאנחנו יכולים לחיות איתה, ולראיה בדיוק מה שאתה אמרת עכשיו, דיירים היום חוששים. אומרים, רגע, ראינו מלחמה, היא כבר קרתה, היא עדיין קורית, מה יקרה אם אתה לא תמסור את הפרויקט בזמן, ומבקשים עוד ערבות. חברת הביטוח לא מוכנה לתת עוד ערבות. מה שאנחנו עושים, אנחנו נותנים מסגרת נוספת, אנחנו מנחיתים את עצמנו אל מול חברת הביטוח, ומאפשרים שבמידה והוא לא יעמוד בלוחות הזמנים בסוף, אנחנו מראש מבטיחים לו ולחברת הביטוח שנהיה נחותים אליה בסגמנט הזה, מציעים לו מראש את הפתרון. זאת אומרת, החשוב פה זה לא להתקל בבעיות בהמשך, אלא לחשוב עליהם בהתחלה ולמצוא להם פתרונות. אז אני רוצה לשאול פה בנקודה הזאת אותך, משה, שנפגשים היום ביזמים קטנים יותר דווקא. שאין להם את הגב שחברה גדולה שיכולה מתישהו סוג של כרית ביטחון. למרות שכל פרויקט הוא פרויקט סגור בפני עצמו, אבל עדיין. איך אתם ניגשים לפרויקט כזה, בידיעה שגם רוב היזמים התחילו איפשהו מלמטה, וצריכים לצמוח, ואתם גם רוצים להעניק אשראי. מצד שני, יש להם קושי, והקושי הזה, אם דברים לא השתנו, אני מאמין שהם כן השתנו, לטובה. אבל אם הם לא השתנו... כולנו מאמינים. כן, סתם, אבל... כל היזמים תמיד הם אופטימיים, אבל אם הדברים לא השתנו, יהיה להם קושי הולך וגדל, וכבר היום אנחנו רואים חברות שמוכרות את צבר הפרויקטים שלהם, צבר אפילו בהתחדשות עירונית, שזה אני מעריך שלא קל בבטן למכור משהו שעבדת עליו כך הרבה זמן. נכון. אז איך אתם ניגשים לחברה כזאת ואומרים, אוקיי, אנחנו מאמינים בך. או נשאל הפוך יותר קצר, עם איזה פיץ' החברה צריכה לבוא אליך כדי שתגיד, אני נותן לך את האשראי. ראשית, יש לנו את מלוא הסבלנות והיכולת לשבת ולנתח יחד עם החברה את הצרכים שלה. אנחנו לא נרתעים מיזם קטן, בהחלט אנחנו רוצים שיהיה לו כבר ניסיון, אנחנו רוצים שהוא יעשה עסקה, שזאת לא תהיה העסקה הראשונה שלו. יחד עם זאת אנחנו בהחלט נשב, ואני לא רוצה להיות פטרון במונח של ללמד אותו, אבל כן, אנחנו נשב יחד איתו וננתח את העסקה, אנחנו נסביר לו את כל מה שאמור ללוות אותו במהלך הדרך, מה המשמעות לעבוד עם מפקח, מה המשמעות לעבוד עם מבטח, מה המשמעות של דוחות פיקוח ושחרורי כספים. ומעל הכל, לצד מנהלי אשראי מנוסים, שנמצאים על הכוח ויודעים לנתח איתו את העסקה, אנחנו מעמידים לרשותו גם מעטפת של מומחים. קיצור, יזמים מכל הסוגים יכולים לבוא אלינו, חד משמעי. ולמצוא פתרונות. וחשוב לי לומר את זה, מפני שלא כל הגופים, בוודאי החוץ בנקאיים, יכולים להעמיד את כל הכלים. אנחנו כחברה, א', יש לנו שמאי בית, שיודע לנתח את דוח האפס ולתת, ולא אחת לתת טיפ משמעותי לחברה, אם זה ברמה תכנונית או ברמה סביבתית, עד כדי מה לעשות עם המרתף ואיך לייצר את החניות וכדומה. יש לנו עורכי דין שנמצאים איתנו במעטפת שלנו, החל מייעוץ נדל"ני ומיסוי אפילו. וכמובן כל מה שקשור לביטוח, לכלים לרוכשים, איך לרכוש בצורה יותר יעילה, אם זה 20-80, אם זה הלוואות קבלן, אם זה הקשר עם הבנק והבנק למשכנתאות, שייתן לך את הכלים לאחר מכן. את כל זה אנחנו מסתכלים על זה בראייה כוללת, כלומר מבחינתנו זה לא רק להעמיד מימון ולקוות שיהיה בסדר, אלא באמת יחד איתך כשותפות
מפני שהאינטרס שלנו ושל היזם, אני לא אחת אומר ליזם, האינטרס שלי ושלך זה למסור את הדירות בסופו של דבר לרוכשים. אוקיי, רות, אני רואה שיש לך משפט אחרון לסיכום. כולל רק עזרה שאנחנו עוזרים להם כשהם צריכים השקעה, למעשה. אנחנו מחברים אותם למשקיעים שגם עוזרים להם בשכבת האקוויטי, בנוסף לחוב הבכיר והשלמת ההון שאנחנו מספקים להם. אוקיי, רות לוי, מנכ"לית עידית מימון, ומשה פלדמר, סמנכ"ל השיווק בעידית מימון, תודה רבה לכם.